שלום וברכה. רבי מנחם מנדל מויטבסק היה רבו של האדמו"ר הזקן בעל התניא, תלמיד ישיר של המגיד ממזריץ', איש קדוש במיוחד. הוא חיבר ניגון שנקרא השתפכות הנפש. לניגון הזה גם יש מילים מאוד יפות, אני אקריא לכם, זה מאוד קצר. לו היו לי כנפי זהב אליך הייתי אף, לו היו לי גלגלי זהב אליך הייתי נוסע, לו היו לי סוסים ועגלה אליך הייתי רוכב, לו היה לי דיו וקולמוס לך הייתי כותב, ולו היו לי, לו הייתה לי טבעת זהב, אז מה הייתי עושה איתה? לך הייתי נותן. אני מקווה שתהנו.